7 בערב עדיין קר לי, והוא לא בא אליי, הוא לא בא. לא יודעת מה יש לי, עדיין קר. איזה עיבוד מדהים. זה נגמר. אל תבקש אתחנן עכשיו, אל תבקש שאוותר. גם אני רוצה לדעת, רוצה לראות את מבטך, שאנחנו לא ביחד. ליבי נטרף בזיכרונך. אל תבקש שתחנן עכשיו, אל תבקש שאוותר. מדהימה, מדהימה. בזיכרונך. גם אני רוצה לדעת, רוצה לראות את מבטך. בוא נגיד אירוויזיון או לא אירוויזיון, יש פה כוכבת. והוא לא בא אליי, הוא לא בא. תודה, תודה, תודה רבה. אני רוצה להגיד לך שבמפעל, יש מפעל כזה, זה מפעל שמייצרים כוכבים. בנו שטנץ חדש במפעל הזה. אומרים שאין זמרות ים תיכוניות חדשות. הנה חבר'ה, פנו טיפה מקום, כי נופר סלמן הגיע. תודה רבה. מה שמדהים באומן אמיתי, זה שלא צריך לפנות את המקום, אף אחד לא צריך ללכת. יש כאילו מקום חדש שנוצר ונברא בשבילך במיוחד. טיפה מקום. וזה היה מעבר לתחרות, זו הייתה פשוט הופעה של נופר. נהניתי מכל שנייה. תודה רבה. מלכה, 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 מלכה. אין עליו! אני אמרתי לטדגי במהלך האודישן שלך שהוא חמור, למה? כי הוא מחתים פה על אנשים, מחתים אנשים על ימין ועל שמאל, נותן חוזים לכולים. ואז באה, מגיעה מישהי שהיא לא הזמרת המזרחית הבאה, תפסיקו להכניס למשבצות, היא הזמרת המעניינת הבאה. ואני הייתי מציע לך, אם היית חכמה, תני לי לנהל אותך. אוי ואבוי. אוי וואי. אוי ואבוי. זאת גם, כל אחד מחתים אותה, אני החתמתי אותה, רותם החתימה אותה. אבל אף אחד לא עושה שום דבר. היא חתומה אצל אבא שלה. יפה, ועכשיו בואו נרגיע, בואו נירגע, כי אני מזכיר לכם, רבותיי, שגם בכוכב נולד 2, הראל סקאט כבר ראה את עצמו נוסע באוטו של הפרס. לא, דווקא לא. ודמיין את עצמו עומד על הבמה מניף את הזה, והופ, כולנו סימסנו להראל מויאל. אז בואו נירגע. הופ, קיבלת את הדקה שלך, בוא תצבות אותי כאן. ונתקדם. אפשר להתקדם. תודה רבה, עם חברים. 92%, נופר מרימה את המסך, מנצחת בדו-קרב, ותופסת מקום בשמונת הגדולים. שרון, אני אוהבת אותך. כל הכבוד. שרון פרטוק, אנחנו נפרדים ממך, תודה רבה על הכל. תודה רבה לנופר סלמן! יכולה לילדה הזאת, באמת שאני יכולה לה. היא? והבן אדם האחרון שעשיתי. ישר לגמר, חברים, ישר לגמר.